מדהים, אה? מדהים ומפחיד. וואי, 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 וואי. תאר לך, אתה גר כאן, כל בוקר אתה ככה. לא, לא, אני אפחד. וואי, וואי, איזה דבר מדהים. למעשה כן. כן. יכול להיות שאפילו מלמעלה יותר, כי את זוכרת... כן, אבל זה מתחיל מלמעלה. כי ראינו את הצמחייה כבר מלמעלה. חזרנו לסערות שולמית. Thank you.
ישראלי. אני כבר, תשארי שם, זה בסדר, אתה אחרי כן תבוא לפה. דווקא נשאר בצד שני. אז הם התבלבלו בשלטים? צד שמאל. תחליפי ידיים.
השחור? נראה, אני לא יודע. זה היה כתוב בשחור, אבל מה? אני... הוא נראה יותר Yeah, why not?